יש לו סבל בגלל רצון, אוקיי? אבל קודם כל יש לנו איזה אני, שעליו אחד מהתחושות שלו, יש לו מגוון תחושות, תחושות, נגדיר את זה בכל הגדרה, זה לא משנה, ואחד מהדברים זה חוויית רצון. הוא יכול לחוות סאונד, הוא יכול לחוות ראייה, הוא יכול לחוות רצון. נכון? נכון או לא נכון? אז מה אנחנו... עכשיו, אתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב? רגע, אבל מה זה רצון? למה אני בכלל רוצה? רגע, אבל מה זה רצון? רצון זה... רגע, אבל זה תחושה של... לא, זה... אם אתה לא תבין מה זה האני שרוצה, אז איך תבין מה זה רצון? האם יכול להיות רצון? האם יכול להיות רצון בלי שאתה תרצה אותו? בתיאוריה כן, יכול להיות, כן? יכול להיות שתהיה מחשבה בלי שיחשבו אותה. יש לנו... אתה חושב שהמחשבה קיימת בזכותך? אולי כשאתה מתחבר למחשבה, אתה חווה אותה, אבל היא קיימת גם בלעדיך. כן, לא, שנייה, רק כזה שתבינו. יש, רבי נחמן אמר, יש חשק, חושק ונחשק. יש לנו את החושק, את זה שרוצה, יש לנו את הנחשק, את הדבר שאותו רוצים, ויש לנו את החשק שמחבר ביניהם. אבל זה שלוש ישויות שונות. שלוש ישויות. יש לנו שכל, משכיל ומושכל. יש לנו את השכל, השכל זה מה שבאמצע, המושכל זה דבר שנמצא בתוך השכל, והמשכיל זה מי שחושב את השכל. יש לנו כאילו את זה שחושב את המחשבה, את המחשבה ואת הדבר שחושבים עליו. השכל קם בלעדיך. הכיסא קם בלעדיך? אז למה שהמחשבה על הכיסא לא תהיה קמת בלעדיך? אתה יכול להגיד שעליך אין משמעות, בסדר? יכול להגיד. אני רק רוצה... אתם מבינים את הנקודה? יש הרבה אסכולות בפילוסופיה, הוא עושה בפסיזם, שבעצם אומר ששום דבר חוץ מהאני לא קיים. זאת אומרת, לא. אין קיום לדבר, אם אני לא חושב את הדבר. אבל... ביחס אליך אולי הוא לא קיים. תקשיב. כשאתה אומר אני חושב, פירושו שאני והמחשבה שלי זה שניים שונים, שתי ישויות, נכון? Mm-hmm. אם הם שתי ישויות, מי אמר שקיומן תלוי אחד בשני? אולי אתה, אם אתה לא תהיה קיים, אתה לא תצליח להתחבר לחוויה. אם אתה לא תהיה קיים, אתה לא תצליח להתחבר לחוויה של הקיר שמאחוריי. אבל זה לא אומר שהקיר לא יהיה קיים, נכון? כל מה שבאתי להגיד, שגם להיות בטוח שאם אני לא יהיה קיים, לא יהיה רצון, לא נכון, אוקיי? אם אני לא יהיה קיים, אז אני לא ארצה. כי אני לא יכול לרצות בלי שאני יהיה קיים. זאת אומרת, אני רוצה, יש פה שתי ישויות. אנחנו צריכים להגיע לצמצום. זאת אומרת, אני רוצה לנסוע ברכב אדום. אז נצמצם אותו, נוריד את הרכב האדום, נגיע לרכב, נוריד לנסוע. אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו נוריד את הטוב. אז נשאר אני רוצה, אני יש לי רצון, אני, כאילו אם אין אני, אז אין את כל השרשרת, אוקיי? אז במקום להבין מה זה אני רוצה להרגיש אותו, מה זה אני רוצה, מה עכשיו צריך להבין? מה זה אני, נכון? ברור לנו? זאת אומרת שבמקום לשבת ולשאול למה אני רוצה להרגיש אותו, מה אני צריך לשאול? מה זה אני? הנה, קידמנו אותך, כי אתה שאלת שאלה לא נכונה. על מה זה אני, איך אפשר לענות? אוקיי, רגע, יש עוד שאלה לפני כן. לא. אתה בטוח שלא? לא, אני פעם. לא, אתה חייב לקלוט, היינו... אתה לא חושב מה זה רצון? תבין, כל המיקוד של האנרגיה שלך צריך להיות, במקום בלשאול למה אני רוצה להרגיש טוב, לשאול איך הגענו ל... ילד? לא. מה זה אני? נכון? עכשיו אני אחדד לכם משהו. אוקיי, איך מתקדמים? נו, לא מסובך. שואלים. מה שואלים? האם אני? לא, נניח, כן, האם אני? כן, האם אני? לא, אבל בוא, עזוב, בוא נלך, חכה. בוא נניח שאני, עכשיו מה אני? בסדר? עזוב, בוא נלך צעד. לא עומד מאחורי אני. נכון, אבל מה, רגע, מה? אוקיי. מי הוא זה ששואל את השאלה? לא, זאת השאלה. אני. מה זה אני? זאת הדבר. מי שואל את השאלה? עצמי. בסדר, מה זה עצמי? הגענו לאותו נקודה. נו, בואו תסתכלו מה עשינו בלוגיקה. היה לנו רצון להרגיש טוב, רצון להרגיש רע. מה המכנה המשותף שלהם? ששניהם רצון, נכון? היה לנו אחר כך רצון. הוא במכנה משותף עם כל שאר החוויות של האני. נכון? עכשיו יש לנו אני. האני... מה, בתוך איזה קבוצה הוא נמצא? יש לנו כאילו קבוצות. הכל. בתוך? הכל. נכון? מה נכון? תסביר. כשאתה שואל מה זה אני, יש שאלה פנימית יותר. למה אני שייך לאיזה קבוצה?
ל? במה תלוי קיומו של האני? במציאות. לדוגמה, בקיומו של מה שישנו. האני... ביש. האני הוא אחד מהדברים שישנם. אמרת פעם שהחלום, כי אני חולם את החלום, אז כאילו, זה לא משנה אם יש מכונית או עשרה ילדים או עץ, הכל זה אותו דבר, כאילו הכל זה... אז כאילו זה לא משנה. כאילו... אוקיי, נניח. כאילו... כאילו, אני זה חלק מהכל, כאילו אני לא אהיה כאן, לא אהיה הכל. במה תלוי קיומו של אני? בוא נלך. קיומו של הרצון להרגיש טוב תלוי בקיומו של הרצון. קיומו של הרצון שלי, לא קיומו של הרצון, קיומו של הרצון שלי תלוי בקיומי. וקיומי תלוי ב... בפלטפורמה של היש. מה? בקיומה של... לא, במה זה תלוי קיומו של... לא, במה זה תלוי? לא האם. אנחנו לא באים ישו אין. במקום. בקיומו נגיד של... בשמה שישנו. בקיומו של כל מה שישנו. אם לא היה קיים שום דבר, היה קיים אני? לא. נכון? לא יודע מה אני. חכה, לא, שנייה, אני. מאוד פשוט, תתרכז. הרצון להרגיש טוב הוא לא קדוש, הוא ביטוי של הרצון. הרצון הוא לא קדוש, הרצון הוא ביטוי, הוא סך הכל תחושה, כמו שיש חוש, ריח, שמיעה, ראייה, יש רצון. כאילו הכנסנו אותו למכנה משותף. האני שלי הוא שייך למשפחת הדברים שישנם. יש כיסא, יש חולצה, יש אני. בסדר? אני כגוף, אני כנקל. אני, לא אכפת לי כמה. הוא קיים. הוא קיים. אני שואל, אתה קיים. אתה קיים. לא, אנחנו הולכים צעד אחורה. בוא נניח. נניח שהוא קיים. אז אם הוא קיים, הוא שייכת למשפחת כל הדברים שקיימים. אז במקום לשאול מה זה אני, צריך לשאול מה זה מה שקיים. במקום לשאול, אתה אומר אני רוצה להבין מה זה אני, אבל האני הזה הוא חלק מאין סוף דברים אחרים. יש מציאות שיש בתוכה מלא דברים, ואחד מהדברים זה אתה. מה זה אני? רגע, בוא תבין מה זה המציאות הזאת בכלל. אטומים בתנועה. אז האני שלך זה אטומים בתנועה. זה מספק אותך? ממש. לא, וגם למה לא? כי מה זה אטומים בתנועה? מה זה אטומים? מה זה תנועה? משהו פיזי, יכול להיות שזה גם מטאפיזי. מה זה מטאפיזי? משהו שלא? אתה צריך בסוף להגיע לנקודה שיגמרו, אתה צריך להבין את זה בצורה כזאת, שאתה תבין שנגיד, אתה חייב להבין, בוא נניח שזה אטומים, זאת אומרת שהרצון שלך לקנות רכב הוא אטומים. כי הרצון להרגיש טוב הוא, הרצון רכב זה הרצון להרגיש טוב, הרצון להרגיש טוב הוא רצון, הוא אני, שזה אטומים. אז זאת אומרת שהרצון שלך לקנות רכב הוא אטומים. לא, בהנחה, אבל אתה אמור להגיע להבנה, שתיכנס בך, שאתה תחווה את זה, שכשאתה תגיד למישהו אני רוצה לאכול, אתה תבין שזה אטומים. אין לזה שום קשר בשום צורה למה... אז זה עוד שאלה, ומה זה, ומה זה? יהיה, אל תדאג, אני יהיה. אין סוף כזה? אולי. מה זה? אתה ממהר בזמן? לא. תגיד כן. רוץ יותר מהר. אוקיי. רוץ, אתה צריך למהר. תגיד, רגע, אבל זה לא נגמר, אז בוא נרוץ, נתקדם. אנחנו, תשים לב על שאנחנו עושים צמצומים. זה לא שאנחנו, נגיד, שואלים, מה זה רצון? זה תחושה. מה זה תחושה? זה חוויה. אנחנו לא באותו רובד. אנחנו כאילו נכנסים פנימה. נכון? אנחנו כן, בסוף נגיע לאיזה משהו שאולי לא נבין אותו. יכול להיות. אוקיי. אז מה הבנו? איפה עצרנו? באני. במוצא של היש. שאני נמצא במוצא של היש. אה? האני שלך הוא חלק ממשהו נוסף. האני שלך הוא חלק מכל מה שישנו. לא נכון, לא אוקיי, אנחנו צריכים להתקדם, לא אוקיי, אתה צריך להבין את זה. זה לא אמונה, אנחנו לא מאמינים. מאוד פשוט, במה תלוי קיומו של האני? האני שלך יכול להיות קיים בלי שיהיה עולם נגיד, בלי שתהיה מציאות, בלי שיהיה מקום וזמן, בלי שיהיה משהו קיים. במה תלוי קיומה של האני? אם שום דבר לא היה קיים, האם היה קיים האני? מה אני שאלתי? אם שום דבר לא יהיה קיים, האם האני שלך יהיה קיים? לא. לא, זאת אומרת שהאני שלך תלוי בקיומם של דברים, או באפשרות שיהיו קיימים דברים, בסדר?
נכון? אני מפתה להגיד שיכול להיות שגם... רק אחד קיים, כן. מה? רק אני קיים. בסדר, בסדר, בסדר. יכול להיות שרק אתה קיים. בסדר. יכול להיות שרק אתה תהיה קיים. לא רק אתה קיים, כי עובדה שקיים אתה, קיים את המחשבה שלך, קיים עוד דברים. בפועל, אם רק אתה היית קיים, לא היה לך שום שאלה. כשיש לך שאלה, זה תמיד יש פה כמה ישויות ואתה מתחיל להתלבט ביניהם. יש התלבטות, מתלבט, אני עצמי, שאלה, שואל. כרגע לא רק אתה קיים, בסדר? אבל האם, יכול להיות שרק אתה תהיה קיים, אבל עדיין צריך שמשהו יהיה קיים. צריך שמשהו יהיה קיים. ולכן השאלה הנשאלת היא, זה מהו קיום? מה זה מציאות? מה זה מציאות? מה זה? אטומים. מרחב. מרחב מקום. חכה, חכה אתה. זה מספק אותך? לא, רגע. לא, אני אסביר לך למה. כי זה מספק אותך? מרחב מקום וזמן. אתה לא מבין שזה לא עונה כלום? כי מה זה מרחב מקום וזמן? נכון, נכון, רגע, שנייה, אבל בוא נראה שזה אפשר. דרך אגב, שאמרת מרחב מקום וזמן, התכוונת למרחב מקום וזמן חומרי, או מרחב מקום וזמן פילוסופי? חומרי, רגע. כי התודעה שלך לא תלויה במרחב מקום וזמן חומרי. לא, התודעה שלך תלויה במרחב מקום וזמן חומריים? אתה לא תופס מקום וזמן חומרי. אתה נראה משהו מטאפיזי. אלא אם כן אין תודעה. משהו מטאפיזי. לא מקום בזמן. חכה, אז בוא נעצור שנייה במקום, בוא נעצור, כן. יש לי בעיה, אנחנו הולכים לאיזושהי שרשרת של צמצום, שהיא מאוד לא מתגיינית. של להיכנס פנימה לתוך המהות של הדבר. יפה. שכאשר אתה תרצה, שכאשר מישהו יזרוק עליך אבן, ואתה לא תרצה שהוא יזרוק עליך אבן, אז הרצון שלך, שאתה תבין את הרצון שלך, שכשאתה תגיד, אני לא רוצה שיזרקו על האבן, אתה תבין שהרצון שלי הוא בעצם משהו שמתהווה לזמן, שמתהווה למקום, שמתהווה לעני, שמתהווה לרצון, שמתהווה לרצון להרגיש טוב, שאתה תבין את זה. אם תבין את זה, זה הכל, רק תבין את זה. אני יכול להבין את הקשרים האלה, בינתיים, פחות או יותר, אבל אני לא יכול להבין את כל אחד מהמרכיבים שעומד בפני עצמו. ברור שאתה לא יכול להבין. זאת אומרת, אם תשאל אותי עכשיו, כן. מה זה רצון? לא יודע. זה בדיוק מה שאמרנו, נכון? זה קיום? לא יודע. למה לא? כי מה קשר לך? אם תגיד לי שהרצון הוא פרופרטי של אני כן יכול לתפוס את זה. את שניים אתה לא מבין בפועל. זאת אומרת, אני לא מבין את כל אחד המחירים, אני לא מבין. מסיבה פשוטה, למה? מסיבה פשוטה. מסיבה פשוטה. כי אתה לא מבין, אבל מה זה? מה זה הדבר הזה? בדיוק. מה זה הדבר הזה? אמרנו מה זה אני, נכון? אמרת, אני אשחלק ממי... ממש ישנו, ממש שכן. אבל זה בדיוק לא כאילו בלחליף מילים. לא. למה לא? לא, כי הרחב, כי ירדנו לעומק. לא, כי ירדנו לרובד שמתחת. זה חלק ממה שיש פה. מה זה חלק ממה שיש פה? לא, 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 לא שאלנו מה... לא, תסתכל. אמרנו מה זה אני. עכשיו, במקום מה זה אני, אנחנו יורדים פנימה יותר. האני הוא חלק, הוא חלק מהכל. אז מה זה הכל? לא מה זה החלק. אוקיי, אז חלק מהמודל זה מה זה אני? אז מה זה הכל עכשיו? מה זה המציאות הזאת? אני זה חלק מהמציאות. אז מה זה המציאות? מישהו פה חושב שאני זה המציאות? בוא נניח שאני זה המציאות, אז גם מה זה המציאות? מציאות זה מילה מבלבלת. אני אגיד לך מה זה מציאות. מציאות זה מה שמצוי. מה זה נקרא להיות מצוי? אני לא יודע, יכול להיות שאנחנו חולמים איזושהי מציאות שבכלל לא קיים. לא, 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 לא. אם אתה חולם אותו, זה אומר שהוא קיים כחלום. קיצר דרך עד הדרך. במקום להסתבך אם זה חלום או לא, גם אם זה חלום, תשאל מה זה חלום. לא, כי יש המון מצבי, יש המון מציאויות, יש המון מצבי תודעה. ומה המכנה המשותף של כולם? שהם מצויים. הם מצויים כחלום, הם מצויים כדמיון, הם מצויים כחלום של אלוהים, הם מצויים כדמיון של אלוהים. לא משנה, אבל הם מצויים. מה זה מה שמצוי? מה מצוי? אבל בואו נעצור כאן שני, אוקיי? רק שתבינו את העניין. זה עצמו אמור לשנות את החוויה שלכם, לשנות את החוויה. ואם זה לא משנה את החוויה, זה אומר שעדיין, זה, תראו, כי מבחינה פורמלית, עכשיו אנחנו כבר לא שואלים למה אנחנו רוצים להרגיש טוב, אנחנו שואלים מה זה מה שקיים, בסדר? מבחינה פורמלית. אבל, בפורמלי, אבל בפועל עדיין בן אדם שואל את עצמו, אבל מה אני רוצה, את זה או את זה, הוא לא שואל מה זה קיים. אז כאילו מחר אני הולך לאן שהוא... אני אסביר, אני אסביר לך, כן, אסביר לך גם למה, אסביר לך למה. כי אם בעצם הבנו שהאני הוא חלק ממה שקיים, והצלחנו להסתכל עליו כחלק ממה שקיים, זאת אומרת שאנחנו גם אומרים